דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. סדרה של שיחות, סדרה של מפגשים, הרפואה החדשה, רפואת העתיד, הרפואה האולטימטיבית שאתה מביא, מה הייחוד של הבשורה שלה? יציאה ממעגל החולי. איך? יציאה ממעגל החולי. רפואה רגילה היום מנהלת אותך בתוך חולי. אתה לא יוצא מהחולי, אתה מנוהל בתוכו. הרפואה החדשה, אתה יוצא ממעגל החולי, למעגל הבריאותי הבא שלך. אתה עושה בעצם קפיצה. כשאתה מצליח לצאת ממעגל החולי שלך, אז אתה באמת הולך לבריאות אמיתית. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך על הרעיון הזה כחלק מסדרה של שיחות כאן בקונטנטונאו. תודה רבה. בשמחה.